הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם שיעור השקפה. במדרש רות, עמודים קט עד קי"ד, שיעור 37. היום המאמר הוא על ענייני חינוך. מאמר חנוך, נער מתת. כתוב על חנוך, ויתלה חנוך את האלוהים, ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. מה זה לקח אותו אלוהים? הוא לקח אותו לתפקיד. הוא לקח אותו לעשות את התפקיד שלו שנקרא מתת. למה בכלל מביאים לנו את המאמר הזה? מכיוון שגם את רות לקח הקדוש ברוך הוא ממואב והביא אותה מהעמים האחרים לעם ישראל. וזה ענייני חינוך. ענייני החינוך הם שאדם לוקח תכונה או רצון ממקום, במקרה של חנוך זה היה מהתודעה הגשמית לתודעה הרוחנית, ולקח אותו כך איכשהו לתודעה הרוחנית ונתן לו תפקיד ברוחניות. כך האדם צריך לקחת, כך קרה ברות, שלקח את הרצון הגדול שבא ממואב, שמואב למדנו זה מקום הגאווה, שזה מקום שבירת הכלים ממלכי תנאים, והביא אותה למקום, תעזבו ממלכי תנאים, זה לא שייך להשקפה עכשיו, והביא אותה למקום של עם ישראל. כך אדם צריך ללמוד לחנך עצמו, או להתחנך על פי העליון, שהחינוך בא לקחת את אותו רצון שכרגע הוא עם צורה שבעל מנת לקבל, הוא עם צורה של תפיסה פרטית ועצמית שנקרא תפיסת העולם הזה, להביא אותה לרצון שכולו ישר כל לעם ישראל. אבל יש דרך לעשות את זה. כדי להבין לנו את זה יותר טוב, אז מסביר לנו מה קרה עם חנוך שנקרא מתת. מתת נקרא נער. מי זה נער? נער זה גימטריה שח. שח זה שח ניצוצין, שין חף ניצוצין, שהיו בשבירת הכלים. אפשר לומר שזה כנגד את תרי"ג מצוות ועוד שבע מצוות, שהם שבע מצוות מדרבנן. יש כאלה אומרים שבע מצוות בני נוח, אבל מה שכתוב שבע מצוות דרבנן, שיחד מהווים את השח ניצוצין. שח ניצוצין נובעים משבירת המלכים, שהיו שמונה מלכים, היו דלת בחינות בכל מלך, והיו עשר ספירות, אז שמונה כפול ארבע זה למד ב', ויש עשר פעמים למד ב', זה בחינת שח ניצוצין. בעצם אם רוצים, אז יש עשר לבבות, עשר בחינות כנגד עשר ספירות של בחינת הלב, ואת זה צריך לתקן. שהלב עצמו מתחלק לעשר ספירות, ואם אני כופל את כל הלב, את כל עשר בחינות הלב שלי, אז יש לי שח ניצוצין. שח נקרא נער. כשהניצוצין, הכוונה היא שיש הערה מהקדושה למקום של אותו רצון. אז כשהרצון הזה מאיר והוא נתון לקליפה, אז הוא מאיר בצורה לא ראויה. זאת אומרת שהקליפה גורמת לנו להרגיש לא נכון, לרצות דברים לא נכונים. והתפקיד שלנו על ידי החינוך, להוציא אותו מהקליפה. איך מוצאים אותו מהקליפה? אז כתוב על מתת שכתוב בתורה נער, אבל מלמדים אותנו לקרוא נערה. כך מלמדים אותנו בתורה, יש כתיב וקרי. אין הרבה מקומות כאלה בתורה. יש מספר מקומות כאלה שכתוב, ואומרים לנו לקרוא אחר. לקרוא קצת אחרת. יש מילים שממש משתנות, ויש מילים פה, כמו שכתוב נער ותקרא נערה. מה ההבדל הגדול בין נער לנערה? אז לומדים בתלמוד עשר ספירות בחלק ת' של המלכות, יש שבעה מצבים. המצב של נער זה מצב של קטנות, שבו הדינים שולטים.
הקטנות הזאת היא אומנם קטנות מצד אחד, מצד שני מופיע בה רצון גדול שעוד לא מתוקן. כמו בחינוך. בחינוך בהתחלה עד גיל י' ג', אומר בעל הסולם בהקדמה לספר הזוהר, השלב הראשון עד גיל י' ג' זה להגדיל דווקא את הרצון לקבל. כשמגדילים את הרצון לקבל, זה נקרא מצב האלף של המלכות, שנקראת נער. מצב האלף של המלכות זה רצון שהוא רצון עצום וגדול, שהוא רצון של השתוקקות גדולה. לכאורה המצב הזה הוא מצב לא ראוי, שאדם יהיה משתוקק רק לעצמו. אבל זה החומר גלם לעבודה, שבלי חומר גלם אי אפשר לעשות את העבודה. והנער הוא חומר גלם לעבודה. ומסופר על מתת שהיה לו את שתי הבחינות הללו. שהוא היה דבוק גם בבחינת נער וגם בבחינת נערה. זאת אומרת שהיה לו גם את ההשתוקקות הגדולה, וגם ידע להביא אותה, את ההשתוקקות הגדולה, למקום של עבודת השם. למקום שנקרא מסך דחריק, או מסך של קו אמצעי, נקרא גם מקום מבטחה. יש לזה מספר שמות, תלוי מאיזה צד מדברים. והבחינה הזאת היא בחינה מאוד משמעותית. כי זה מראה לנו בדיוק על דרכי החינוך. על זה כתוב, חנוך הנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו. כך כתוב במשנה פרק כ"ב, פסוק ו'. מה הכוונה? אז אומר, שצריך להנהיג את הנער על פי דרכו. מה זה על פי דרכו? לכל אחד יש רצונות שאיתם הוא בא לעולם, ואותם הוא צריך לתקן. אז הוא צריך קודם כל להרגיש את הרצונות האלה. לא נגיד לילד שרוצה להיות מתופף, להיות פסנתרן, ולא נגיד לאדם שהוא מאוד טכני, נגיד לו, להתעסק בבלט. אלא כל אחד שיתעסק ברצונות שמתאימים לו, אבל זה לא מספיק. אלא צריך לקחת את הרצונות האלו ולתקן אותם. כי בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. מה הכוונה? בדרך שאדם רוצה, איזה רצון שנתנו לו, בדרך הזאת מוליכים אותו. אם הוא כבר רוצה ללכת, שילך לבד, מה הבעיה? לא, מוליכים אותו על פי הרצון, על פי הטבע המסוים שלו. ועל פי הטבע שלו, כך מוליכים אותו. פירוש נוסף, זה שחנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין, אם תלך איתו בדרך הנכונה, גם כי יזקין, גם כשהוא יהיה בחינת זקן, שזקן זה זקן החוכמה, הוא לא יכנס לי גאווה ויאמר, אבל אני יודע, אבל יש כבר מעצמי, אני כבר גדול, אני חכם. הוא לא יסור ממנה מדרך התורה, שדרך של התבטלות העליון. כי אנחנו מתבטלים לעליון לא כדי להתפטר ממנו, אנחנו לא מתבטלים לבורא יתברך, שייתן לנו את החוכמה ואז לא נצטרך אותו. אנחנו מבקשים את ההתבטלות הזאת כדי שכשנקבל את החוכמה, נוכל איתה לעבוד את השם. וזה מה שקרה עם רות. העניין עם רות הוא עניין מאוד גדול. מה העניין עם רות? העניין עם רות היא שהייתה נתונה למואב. וכשהייתה נתונה למואב היא השתמשה ברצון אם הוא מאותו עולם, אבל הייתה צריכה להתגדל באופן הזה, כי זה היה הטבע שלה, טבע של רצון גדול. אבל אז היא הייתה צריכה לבוא לעם ישראל. כשהיא באה לעם ישראל, אז היא מבחינתה עוד לא עשתה תיקון. כשהיא באה לבועז, אז בועז אומר לה, אל תלכי ללכות בשדה אחר. מה זה שדה אחר? שדה זה מלכות. אל תלכי ללכות בשדה אחר, בשדות זרים שהם לא מהעם היהודי. אל תלכי ללכות בשדה ש...
של עשית רעך. וכל תדבקין עם נערותה, הוא אומר לה. אבל כשהיא באה לרות, לנעמי, היא מספרת לה שהוא אמר לה, עם הנערים אשר לי תדבקין. שימו לב, מה קורה פה? מה, רות מזייפת? היא לא מזייפת, אלא ככה היא שומעת את ההוראה שלו. היא מבינה, אני צריכה להביא את ההשתוקקות ליחד. והוא אומר לה, תדבקי עם נערותיי. והיא אומרת לו, היא אומרת, אני צריכה להביא את ההשתוקקות שלי. את מצב האלף של המלכות, שהיא ההשתוקקות הגדולה, שזה נקרא נער. אומרת לה נעמי, וזה התיקון, אומרת לה לא, זה דרך לא טובה. תצאי עם נערותיו ולא עם הנערים. מה זה נערה? נערה זה כבר התיקון, שאנחנו נותנים את הכוח של הקו האמצעי, דיינו של השימוש של הרצון וההשתוקקות למקום האמיתי והנכון. על דרך זה מספרים לנו על רבי שמעון בר יוחאי, שכתוב על הצדיק שהקדוש ברוך הוא גוזר, סליחה, הוא גוזר והצדיק יכול לבטל. הקדוש ברוך הוא גוזר והצדיק יכול לבטל. מה זאת אומרת? מה הוא יכול לבטל? הקדוש ברוך הוא גוזר, הטבע הזה והזה יהיה לטיפה הזאת. ולא תהיה את ההשתוקקות הזאת. וצדיק יכול להגיד, אני יוצר את המגפה. אני יוצר את הצד הגופני, שזה ישמש רק לגופניות. אלא אני יכול שזה ישמש במקום לגופניות, שזה ישמש לקדושה. כך היה, מסופר על רבי שמעון בר יוחאי, שהלך בלוד. והייתה מגפה בלוד. הוא בא לעיר, אומרים לו, מה נעשה? הוא הולך בעיר והוא רואה אנשים מתים. מה זה אנשים מתים? הוא רואה רצונות, שהם רק הופכים להיות גוף, גוף בלי נשמה, זה נקרא מתים. גוף שהרצונות הם רצונות גופניים, רק רצונות של העולם הזה. אמר, כל זה בעיר ואני כאן, גוזר אני שתתבטל המגפה. מה זה גוזר אני? כמו גזרה שמלכות התקללה בבינה וגזר את המדרגה כדי שיהיה תיקון של מלכות שעולה לבינה, כמו רות שהתקללה עם נעמי. זאת אומרת, מה בן אדם יכול לגזור אם הוא צדיק? הוא יכול לגזור שתעצר המגפה, שזה יפסיק להיות דבר גופני, אבל אני משתוקק לקבל את זה בגוף. אני יכול להפריד את זה מהרצון הפרטי ולבוא למקום של היחד. צדיק יכול לעשות את זה. אם אדם נדבק בנקודת הצדיק שלו, שבו, אז הוא יכול להתחנך נכון. איך בן אדם מעורר את נקודת הצדיק שבו? תשובה, איך אני מעורר למשל את ראובן שבי? עם מי אני נפגש? עם ראובן שמחוצה לי, כדי לעורר את הראובן שבתוכי. אם אני רוצה להיפגש עם הצדיק שבתוכי, אז אני צריך להיפגש עם הצדיק שמחוצה לי, כדי לעורר את הצדיק שבתוכי. איך נפגשים איתו? הולכים בדרכיו, שומעים להוראותיו, ומנסים להתחקות אחרי מעשיו. ואז, כאשר הולכים בדרך זו, אז מעוררים את הצדיק שבתוכי. כי אדם בסופו של דבר צריך לפעול מהנקודה הפנימית שבו. אבל הוא צריך להפעים אותה מהחוץ לפנים. זו הסיבה שנתנו לנו את נקודת החוץ. זה דבר גדול מאוד, שאדם ידע ללכת בדרך אמת, כי אם ילך בדרך אמת, אז יוכל לחנך את עצמו כראוי. כך עשתה רות, ועל ידי החינוך האמיתי והנכון, והזיווג שלה עם בועז, עם הצדיק, למרות שהיא הייתה בהתחלה ממואב, היא תקנה עצמה, ולא הלכה עם הנערים, רק עם ההשתוקקות העצמית, אלא דווקא עם הנערות, עם התיקון, מבחינת החינוך העצמי, לקחת את נקודת ההשתוקקות, ולהביא אותה למקום של קו אמצעי, למקום היחד, וזה בזכות נעמי, שהיא מדרגת הבינה. כך אדם צריך לחנך את עצמו, ואז יוכל לומר, גם כי יזקין לא יסור ממנו. אז עד כאן היום, תודה רבה.